האחרונות שלי מתוקות, המתוקות האחרונות שלי משונות, לא מבינות שאצלי אהבה זה כבר פסה, בלי נרות וכינורות, או לפחות אני מנסה. מועדון ריקודים, אני יושבת לבד, מביטה צדדים, אבל אין אף אחד ששווה בשבילו לקום לעמוד. למה באתי אם לא רציתי לרקוד? למה באתי לא רציתי לרקוד? במועדון וודקה ריקודים פה, אני רוצה שהיא תבוא אל הראשון, מחייך הדבר בוא נקול, אני קורא לבצעית לא יכול את העיניים מעינייך הנראות כתגליות. להסתרק, להתאפק, תיק ונעליים חייבים להסתדר. הוא הזמין אותה לגלידה, היא ביקשה קפה הפוך, הוא לקח אותה הצידה בחיוך, חיוך. את משהו מיוחד מאוד, ואני יצירתי, ועדין וסמכותי. הוא יהיה לי בעל, בעל בלב, הוא יקנה לי נעל, נעל. מה עשיתי? רציתי, סך הכל נשיקה